עוד יום גרוע. שימי, בוקר טוב. רק תצורה אותי, מה אתה רוצה? נו, קומי כבר, יא מפגרת, קומי, שרמוטה. מה קרה? בא לי לישון. יש לך פאקינג יום הולדת, קומי. תודה. רגע, איפה העוגה שלי? אין לך עוגה. יום הולדת. אבא, סתום, אתה גורם לי להקיא. אבא, סתום, אתה גורם לי להקיא. אבא, אתה גורם לי, זה עושה את זה גרוע, אל תרוס לי את היום הולדת. אבא, אתה גורם לי להקיא, סתום, אוקיי? לא משנה, לבכי על זה. כי על זה אתה בן זון. עשית עוגה? לא, אבל אין לה עוגה שלך. גש ולך. אין לה עוגה, הקקה שלי. אמא, תעזרי לי. אין יותר את אמא. למה? כי הוא אכל אותה. לא, בגלל שמתי אותה בפנים תמו. בא לי מתנה. המתנה שלך זה אמא שלך. היי, חזרתי מתמו. רגע, איך חזרת? אתה בן זונה של ביתי. זהו, אמא, אוהבת אותך. אמא, את בסדר? את רוצה שאני אתקשר למשטרה? לא, צריך להתקשר עם משטרה, לא רק את המפגר הזה. הוא בחר אותי בפנים תמו. לא ביצים שלי עוד. רגע, מה? יש לך ביצים? כן, יש לי. מה? את טרנס? כל הזמן הזה. ואני עוד מעט אפר את שתיכם. רגע, אז מה עם הולדת של... מה המתנה של שימי? יא טרנסית.